מכובדיי כולם, מרגש לעמוד כאן ולראות כל כך הרבה אנשים ערכיים שאכפת להם מסדרי העדיפויות של המדינה ויוצאים לרחובות להפגין, להשפיע ולחולל שינוי. אתחיל בבדיחה שחורה שמסתובבת ברשתות החברתיות. אל דלפק הקבלה לגן עדן וגיהנום מגיע גבר פלסטיני שזה עתה נפטר, והמלאך מקריא לו את גזר דינו: אתה נידון ללכת לגיהנום. הבן אדם נלחץ ובמסגרת הטיעונים לעונש מציין שעזר וסייע להרבה אנשים. המלאך מחייך ואומר לו: אל תדאג, בגיהנום מורידים לך את כל השנים ששהית בפלסטין. אז חברים, בואו נגיד את האמת, הסיפוח הזה הוא לא רק סיפוח קרקעות, הסיפוח יכלול בתוכו גם את גיהנום, שהיא חלק בלתי נפרד מהסיפור. גיהנום, כי זה ישפיע על כל אחת ואחד מאיתנו ועל הדורות שאחרינו. במקום הכלכלה המשגשגת שראש הממשלה התהדר בה עד לפני הקורונה, אנחנו נקבל כלכלה מקרטעת, אבטלה שתגיע לשיעור אסטרונומי של מעל 40% בחברה הערבית. דרך אגב, האבטלה בנצרת היום 50% לדעתכם. על זה תוסיפו חוסר ביטחון כלכלי פנימי, עוני, אלימות, מחאות חברתיות וחוסר איזון מדיני ופוליטי באזור, והנה כולנו מקבלים את גיהנום. אני מודה שהתלבטתי קשות אם לעלות על הבמה היום ולהשמיע את הלא מתוך החברה הערבית, והחלטתי שזה מאוד חשוב לבוא ולהגיד מעל במה זו הממשלה הזו דוחפת את כולנו לקטסטרופה בלתי הפיכה. עם כל הכבוד לכל ממשלה באשר היא, הממשלה לא מניעה את הכלכלה לבדה, היא מניעה אותה דרך תעשיינים ויזמים שמייצרים עסקים מניבים, מעסיקים עובדים ומשלמים מיסים. כיום, בתור יזמית מהחברה הערבית, בתור יצואנית ומעסיקה ואזרחית ואימא, אני באה לכאן להגיד לא. יזמים ותעשיינים הם בדרך כלל אנשים מאוד חזקים, עם חזון וחלומות גדולים. חלומות להחדיר טכנולוגיה חדשה, לסייע לאנושות, לשמר את כדור הארץ, חלומות שלא נעצרים, לא בגבולות ולא במחסומים. כאלה שהקימו תעשייה חזקה בישראל, הם יודעים ומסוגלים להקים תעשייה גם במקומות אחרים בעולם. מה יקרה כאשר אנשים אלה יתייאשו, יסתובבו ולא יסתכלו אחורה? מי יניע את הכלכלה? העשור האחרון הוכיח כי יהודים וערבים יכולים לחיות כאן ביחד, למרות מחלוקות פוליטיות, ובהתמקדות על אינטרסים משותפים הצלחנו לראות מודל מנצח בתחום הבריאות, שם כולם נלחמים ביחד בקורונה ובעוד מחלות. הצלחנו לראות גידול באחוז הנשים הערביות בשוק התעסוקה האיכותית, ובכך הן תורמות את חלקן לכלכלה. עמותות וארגונים עמלו קשות כדי להגדיל את מספר הסטודנטים הערבים באוניברסיטאות ולנווט אותם לתעשיית ההייטק שדורשת אלפי מהנדסים איכותיים כל שנה. ראינו סטארט-אפים מוצלחים בפריפריה בכלל ובחברה הערבית בפרט. שלא נטעה ושלא יטעו את כולנו, הסיפוח הוא קטסטרופה כלכלית וחברתית לשני הצדדים, וקטסטרופה זו תזעזע את כל מה שכולנו התאמצנו ועמלנו רבות בכדי להגיע לכאן. היום זוהי חובתנו כאנשים, כאנשי עסקים וכבני אדם להגיד לא. תודה.